גויה אומרת, זה בית שלי כמו הבית שלך. אני כאן יותר תושבת מאשר אתה. אצל יהודי זה לא שם. זה מה שיהודי צריך אבל לחקוק גם בגוש החיצוי מסגם, לא רק בפנימי. כן, באמס זה ככה. מישקל מה אתה? כן, זה באמס, אבל הוא צריך לשנן לעצמו שבעצם... כמו גר יהודי. כן, שבעצם... כל פעם אבל זה זוהר נקרא יהודי גר פה. כן. הבית שלי, מה נכנסת לבית שלי? הרי אנשים חושבים הפוך. אם אני עולה ונתני זהירות, שובה. הפוך עולה חושב, שובה, מה אני את הצדי? השאלה, מה הפשטס ומה... הצידים הכניסו בזה הרבה דם ויזע, אז זה פועל. אפילו ש-13 שנה יצא הרב עד לבד, אבל... בכל פסח היה תנועה כזאת. פסח לא היה תנועה שהוציאו את המצרים מהבית של היהודים. היהודים יצאו ממצרים. אם יתברר שהבית שייך לגוי, צריכים לצאת משם. או, או, אתה צודק. זה באמת היה אצלי במצרים. עצים מצרים זה משהו אחר באמת, משהו אומר. בורחום. אה, כן, בורחום, כן. ומצרי שתחבר בית של יהודי עומד שם. אה? בואי להביץ משהו בית של יהודי גם יש כלל, אמור צריך לחבר אורו ברעין. אמור זה להיות אור העליונו. אז השאלה איך אדם מרגיש את עצמו? אם הוא מרגיש את עצמו שהוא מויצי, או שהוא מרגיש את עצמו למור זה. אם אדם מרגיש את עצמו למויצי, אז קשה להוציא את השירים. אבל אם הוא מור זה, אז אמור. תובע להוציא את המור זה, אבל הלך, זה הבית שלי. Yeah.
מי זה שייך לעולם זה החיצוניות של הארון ושל הקדוש ברוך הוא. ומי זה מתחיל הפנימיה של הקדוש ברוך הוא, זה די רומית. אז העניין הזה שהעניין של פנימיה, אז צריך לספר דוגמה איך נראה הניגניק הזה של הולך עם פנימיה. הניגניק הזה זה שמו ידוע שזה של רבי מוסאיוף, ככה קראו לו. הוא היה חוסיד של הרבי מהרש. מכיר? חוסיד של הרבי מהרש. אצל הרבי מהרש היו מגיעים חסידים, ברוסיה זה מאוד גדול, זה מאוד גדול. היו מגיעים, היה יכול להיות שחסידים, שני חסידים שהם שניים חסידים של הרבי מהרש, אבל לא נגישו אף פעם. אבל ידעו שיש אחד כזה. אני לא יודע מי היה החוסד השני. זלמה זלטופולסקי. הוא ידע שיש חוסד אחד כמו ברל מוסאיוף. מה ברל היה יהודי ששמו יהודך לפורנור שהוא שקוע בחסידס. הרב רשב, שהוא, איך כתוב, הרב רשב לא מצא חיים בעיניו, העומק, האסכולה הכי גדולה היה למדי הרבה אסכולה. וכתוב שזה מיימר המוזיקה, שהרב רשב עבר פעם באמצע שרבר הוא התפלל, אז הוא עבר והקשיב לתפילה שלו, הוא אמר, וייסטר זה סייך מיזפס. כנראה שסך הזה כן משהו. זאת אומרת, היה איש סכל. הקופונים רבר לזה, אז ידעו, חסידים לא הכירו אותו, אבל ידעו מה. אז הוא נכנס, בסלמן נכנס, במסנדר של הרבי מהרש, הוא רואה שעומד אדם עם רגל אחד על הכיסא, ונתן לסת פילים להגיע. הכל רגע אחד על הכיסא ומציג את היד ככה והוא שר מנגן ורואים שהוא עסוק בעניין פנימי. ככה היה עומד רגע אחד על הארץ, רגע אחד על הספסל וככה הוא... אז הוא הסתכל, התבונן ואמר, "This is Bell." זה ברו. כפי התיאור שידע איך הוא היה צריך להיראות, אז זה ברו. עכשיו, מה הוא היה לומד כל השנה, אתם יודעים, ומה הוא היה עסוק? שמעתם פעם? זה היה מגיע לי עכשיו לאיזו שאלה שמישהו שאל, שרו אירו היה כל החיים שלו. שרו אירו שלמית על הרבע שבעצם זה... עכשיו למסחילים, כי... לא, זה ספר שמורד, מסכילים. כך כתוב שאל את בי שעשית. אבל זה לחניקה בפורים, לא? מה זה שערו? לחניקה בפורים. אז כל השנה חי עם חניקה בפורים. כן. אבל זה לא, באמת, שם המובהר ניסוי דאחסידס. אבל זה היה, אז על פי הנים והאופן, איך שהוא עומד, הוא ידע להכיר שזה ברל מוסאיוף. נו, אז היה חלק מהצמוסום, זה הפנימיוס שלהם, זה לא... שיודעים במה מדובר, יד מלמין גורם, תשאיר, נו. Yeah.
עכשיו ישוב במתוועדים. למה מתוועדים? למה מתוועדים? מה הפנימי יש לזה? למה מתוועדים? הרב הקודם תיקן שמשם יש מבורכים יעשו ישראל. את הכונס של הרב הקודם. הרב הקודם תיקן שתי את הכונס להגיד תפילים בשבת בבוקר, חלס מבורכים בבוקר, כן זה צריך את זה. להגיד תפילים בשבת בבוקר ואחר כך להתוועד. אבל היום אז קוראים יום מזוועד. שמעתי אותך בכל הדעת. זה מה שאתה עושה בחיים. לא, לא, לא. זה בעיוני. כבר פרסמתי את זה בכל מקום. זה בעיוני. שלום אומר, אז הוא צריך לשאול אחד, זה לא מדהים. מה מה היה אומר שמה אומרים בטילים? הטילים מבקשים שסבאד הוא סתפעל. או. שמחיים. מי שאומר טילים באף הברגל, אז הוא הפסיד אותה. הוא מתפרש, הוא לא ינזק. זה מאלה שיושבים שם, על עצמך, בסוף. הם מזיקים גדולים, אבל זה מתפרש להסתסקות. זה... אז האם, מה קורה אחד שמתוועד כפי שהרב הקודם ציווה, או אחד שמתוועד כי התוועדות זה, זה צעיר. יושבים בשבע סאחים, ובעצם הדבר של שבע סאחים זה דבר דבר. אחרי זה גם מדברים בישחסקות וכל מיני עניינים, וזה אומר קצת, אבל לא אומר קצת. מה צריך... מה צריך? אבל, אם מאיימים, אז יש שמתוועדות נראה איך שזה נראה, זה החיצוי מי יש עובד. אבל זה שהרבע אמר את זה, זה שהרבע תיקן את זה. אני ידוע שכל הדברים שצדיקים דויים עליו בבוירום, שדבר כמו שהקדוש ברוך הוא שנתן מצווה לקדוש ברוך הוא הכניס את עצמו בתוך המצווה, אז ככה הצדיקים שעשו את הכונס, הם הכניסו את עצמם בתוכו. ככה נראה הטליה של הרבה, ככה נראה את הכונס של הרבה. אני רוצה לסבר לכם מה יעשה, תלכוי. חיים שטרן היה יהודי בלבוס. בלבוס? היה חסידי שם בלבוס. אבל היה בלבוס. לא למדתי רדמימים, היה... הוא בא בשנים הראשונות, הוא בא... הוא נקריא את הבאות זרוב, דמי זקן, בסדר. הוא הגיע מהשואה. הוא היה מאלה שהיה בלבוס והיה קצת כסף, היה עוד בחור, היה לו קצת כסף, והוא היה מאלה שהשתתפו לקנות דירה לבאות זרוב, שהגיע מהשואה. הוא סיפר שהבאות זרוב אמר, אני מרגיש להביא קופה בקציב. אז הוא היה מאלה שהשתתפו, כך הוא סיפר. היה בא לבוס. אבא שזוכר שהיה ברחוב החדם, אנחנו גרנו שם בפרוש, אז שלום היה ברחוב ומנסה לעצור אותו שיקרס להשכים אסירי למיניאן. אז הוא כן גדול זרום, בנשוך. אז הוא סחיבו, אני הייתי אצלו, אבל לא זוכר שאני זוכר אותו. פונים, אז היה בא לבוס, והוא כשהיה מגיע לרבי, אז הרבי היום דבר איתו, אומר, רב חיים, לו אפס פסורס טייבס, כך היה אומר לרבי, הרבי היה אומר לו, לו אפס פסורס טייבס, אז הוא אמר, אז הוא היה מספר, היה בבית הכנסת שקור חבד, אז הוא סיפר שבראש השונה, היו, כאלה שהוא אמר, בסוף ראש השון, הרב ראיתי כן, שבסוף ראש השון, התוועדות, העיקר אבל הוא תיקן ש... גולי. לא, לא. שהוא ידיים. אה? שהוא ידיים. לא, העיקר הוא תיקן שהוא עבור בטעיר, שזה... חבר את היום. כן, לחליט... חבר מחסיד את זה. כן. שנה חדשה להיכנס בזה. אז הוא אמר שהיה... היה פפרינגן, וזה וזה. חזר מים מחסידס, ומים מחסידס של הרבה, היה למעלה, מלא, מאה או למעלה ממאה יהודים ששמעו, הרבה אמר, הזה? הזה? לא מחסידס? פלט, והיה של הרבה פלט.
ככה, ככה? אז בואו נחשוב, מדברים על זה, דיברו על זה שמשרים במים, שפסח זה הפנים יש כבר ש... לחיצוין יש של הפנים, מי זה הפנים יש כבר? מהו הפנים יש כבר ברנגה? זה שיש דבר כזה, שברנגה יכול להפוך בן אדם מן הקוצר לקוצר. זה נכון שככה יכול להיות. כן? אבל יש לזה משהו פנימי בפברינגה. זה בגלל שיש כך כוח... צריך להיות איזשהו קוצי כדי להתאפר. שום מה אנחנו לא מתאפרים כי אנחנו לא מרגישים שאנחנו בקוצי. כן, זה כבר... זה כבר... רעיות. זה נכון. כן. אבל הכוח הפנימי שיש בפברינגה זה בגלל ש... כמו שאתה אומר, אני לא נאפשר סוף איסי אופיס, הוא מכניס את עצמו. אז צריך, דאבוס מיקצן. דאבוס, צריך, כן? הצעתי איזה טיוס, הרבה הקודם רצה, שנתחזק, ובשביל זה אנחנו עושים את זה. אז לחיים, שהכוחות האלה, אצל הרב הקודם ראו כוחות בלתי נגמור, זה אתם יודעים. זה לא צריך להיות מאמי. מי שקורא את איך שהוא עבר את החיים, היה יהודי שקם בו אילמה זה, היה בלי הקליפוס. כל הצורס שהוא עבר. לא היה שום הקבול. פיליגרם. מי שקורא את מה שהוא עבר, מה שהוא עבר ברוסיה, כך באמריקה. השואה, כן. אז הכוחות הבלתי מגבולים האלה נמשכים בהתוועדות שהוא ייסד. אבל צריכים גם לקבל אותו, להגיד לו ברוך הבא. כתוב, אתם יודעים שבבריס שמים את הירד ואומרים זה הכיסא של אליהו. כתוב בזוהר, למה צריך את זה? למה צריך להגיד זה הכיסא של אליהו? יום מלאך הבריס. אז כתוב בזוהר שקדושה לא מגיע אף פעם בלי הזמונה. זה כתוב בליקוטים של זה זוהר, אבל בליקוטים של בריס כתוב. לכן צריכים להגיד, זה הכיסא של אליהו, צריכים לייחד. ברוך מי צריך לייחד, צריך להזמין. צריך להגיד, ברוך הבא, ברוך הבא. כינוס אידוסה. מי? כינוס אידוסה. כן, כינוס אידוסה ומנוסה, יש להם בסדר, כן? ברוך לדעת, יש כאן כוחות, כוחות של מסירת נפש. כולם ממוינים, שכוחות בלי גבול, הרב הקודם יראה כוחות בלי גבול. שיש נפש היה בלי גבול. אז את זה הוא הכניס את עצמו בתוך רק הכובס שלו. אחרי זה גם הלגיטיבים. אז חיים. La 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 la
Thank you.
שנה שלמה שלא התבאשנו ביחד, אפשר להתחיל בין החדש, תגיד לחיים. תצליח, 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 תתקרב, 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 יש לנו הרבה הוצאות לפנים, אבל עצורים בפנים. הצער הזאתי עליכם, זה לא השבת עוד לא. שנה שעברה אתה מתכבד. לא היית? בשבת אתה לא מנסה לדבר על זה שצריכים לקחת הוראה מכל אחד מהעניינים. יש את זה ביד כפקוד הידש, החידש, יש את זה מוכר חידש. אני בא אומר הוראה מאוד מעניינת. אני בא אומר שההוראה מוכר חידש הוא שהרבה פעמים האדם מתעורר בשבת זה עניין. יש את זה השבוע, אבל גם אם הוא מתעורר, עד מתי שהוא עושה את זה, יש זמן. הנוח הספיל למשל, אתה מתחיל להתחיל להניח כולי כמו שצריך. אפשר להניח ב-5 בבוקר, אפשר להניח ב-5 אחרי צהריים. הרב אומר שהמוח עובד יש לו חומר הוראה מיוחדת. ועדיף ששבת סוגור אחרי נגיע ראש חודש. אבל זה לא יהיה באיזשהו יום. מוצא שבת ישר שיוצא שבת מתחיל ראש חודש. אז ההוראה מזה הוא שמתעוררים לעשות איזשהו עניין, ברגע הראשון שאפשר לעשות את זה, אז עושים ועושים את זה. רבו אמר שזה יותר מבייש כמו רום הבייקר. הרום מלך לעשות בריס, בעצם על פי הלוגו לקחת יותר מוקדם, כי היה לו שני מלווים ולא אחד, ואם כל זה מתי הוא עובדים, רק בבוקר. ראש חודש מתחיל כבר מהלילה, ישר שאפשר מתחיל. אני אומר שזה קשור לעניין של פסח, זה קשור לעניין של חידש, וכל ההוראה שאיתה פה להיות בו, חז"ל אומרים, הוא שמר למסע מצס. אז הוראה מיוחדת מהעניין לעשות משהו, על הרגע הראשון שאפשר מתחילים, הולכים את זה ל... בפרץ הפרינג שהתחילו כזייס ביום וכזייס בלילה, אז החיבור הוא ממש ביחד. אין אפילו את ה... תמיד הרבנים ימצאו את ה... היה לי שתקף שלו, עד שגחה תוך שונים. ומילא הרב אומר שאלה שלא היו בכזה של רבשים צריכים להשתית את הרביסטר לחיים פעמיים. אפשר לשום דבר כזה, אני יודע. אבל אפשר לשום דבר. הרב אמר שאנחנו, יש לנו גם שם וגם שם, איך שנגיע רק לשום דבר, להשתית את הלחיים ולכות שבת גם. אולי מפרישייה. עכשיו עובד לכל פה? עברת. תהיה לו לחיים, באיזה גדה שבאת? לא, הוא לוקח לבד. שייך לא לבד הרבה עוד יום. למה אתה חושב שעשינו עוד ארבע? רק הבלחת מאז, אבל נגמר. Oh, yeah.
יש להם שהם רוצים לעשות כל פעם בלי הגבור, זה הגבור הכי גדולה שיש. פעם מגיעים ככה, פעם מתפעלים בשבע, פעם מתפעלים בתשע, פעם ככה, פעם ככה, פעם הולכים שם מוקדם, פעם הולכים שם מאוחר, וזה הכל בגלל שהם מוגברים. הם מוגברים, אז זה הגבול הכי גדולה שלהם. הגבול הכי גדולה שלהם, שהם לא מסודרים. לא מסודרים. אז מי? מישהו בטבע מסודר, זה אולי נקרא הגבול. אבל מי שבטבע הוא לא מסודר, זה הגבול הכי גדולה. אז אם תרצות, מגיע פה לשמיש לי שזה יוצא מהכונס שרציתי להיות מוגבר לשאול בזמן, לקום בזמן, לראות סיאס בזמן, לראות מיגר בזמן, לעשות דבר ליהודי בלי חשבונות. כל זה חלק מהיציר מהגבולת. אז חיים וחיים, לא כעזור שננצל את הכל ושנותנים עכשיו. שני לפי הכבוד שבשבוך לא יגיד, אנחנו הולכים למען לניגה לוריד. אז בואו יכול להגיד למה אני גם אוריד, אז בואו יכול למה הוא מהטונס ואנחנו לא מנצלים את זה. חיים וחיים. איך נהיה מוגבלים? עם הבוידת. זה מה שאני רוצה. אני מתחשק עם הטבע לא להיות מוגבל, אני מגביל את עצמי, ושכך אומרים. אבל זה יש כזה מוסך שאיזה פבוז ולזה יש זה הבעיה הכי גדולה שלי. אני אומר תשע, זה נהיה תשע וחצי. הבעיה. הבעיה גדולה. מה הצפי? עד איזה ציור הרב הולך לראות? כמו בלב חסמן, כמו איזה ציור שמוק בל הרב רוצה לראות? אני לא יודע מי הדוגמאות שאתה אומר, אבל אם יש דוגמאות כאלה שהם באמת... חסקו להם שתהיה, אני אביא לך כמה דוגמאות של אנשים מוגבלים. שהם היו מוגבלים, זה לא שהם עבדו אותם. הגבולת... אני לא יודע מה יותר גרוע. הגבולת בדרך הבוידה. לא מכיר את ההבדל בין חסיד. יש הבדל בין הקבול הסולד של... הוא עוד לא נולד הרב. המסדר שלו זה בחמש אחרי צהריים. מה ההבדל בין סדר של יקר לסדר של חסיד? מה יותר גרוע? אדם שנולד מוגבל ולא ידע שיש כזה מושג בלי גבול, או אדם שיודע מה זה בלי גבול אבל החליט, הוא עובד על עצמו להיות גבול כמו חס ולד משתי לא כמו איתי. למה? אני יודע שכשהרב יצליח בזה זה יהיה הסתם שמר. הנה, השעון של הרב והתחתיו היה מגובל? מה זה יהיה? הסך שמר. הבעיה שלי שאני הגבולת, זה הבעיה שלי. אני שזה הבעיה שלי. ראשון ללמלוכן, נבוא לך מה הוא פה. מתי השיעור? אמרת לא מתשע בעבר. אז בנים פה שיתרו ברקיר בעיון ישראל. אז בנים בבעיון ישראל זה הפיעות של הרב. מינכן בשביל פייס, מברינגים בשביל אלמייניס. אני באתי ילד שהרב לא יהיה פה, אמרו שהרב לא נמצא השבת. האם הרב יצא מהגבולת? בארבע? אני גם לא בשביל. בחסידים הם קיימים בשביל בעינים. אני הזמן. אני אפילו הבדלים לפני שמחות. בממד. דבר בצ'גרן הזה. זה רגע מזרעי פנים. עוד צווי צווי. זה נזה. זה נשכה עם שקצי ונשכה. זה נשכה. אבל זה לא יפה שמוגדורים. יש לי לראות את האמרה.
עד אל ירדת בכל מצב שאתה נמצא. קשור בלוקות. נבא לו מהיוגה. בדרגה של דוקי הבעיה שלנו שם, כן, לא מוגבל לזה. ובסך עשה שנינו מוגבלים ומסרד סתום עליו שבא. אבל אתם מתארים מהחדש. הרבה שבאב יש מתעלמת בנו בלי רחמון, יש לך מספר סיפורים על דבון ומידי כבולות. אתה בדרגה שלך, אתה צריך לרדת את הלאב. אתה מסרד בדרגות שלך. אני רוצה להגיד לכאן. יש מחלות שהעצה ושזה מתעלים. כמו היום, הבעיה של קורונה, אין בכלל מחלה יצא כנגד. אבל כשיש, אז אני צריך ויטמינים. הויטמינים זה כמו לסוכר. זה הויטמינים. אף כזה שאתה נכנס והגבולס, דווקא זה הויטמינים. וזה ויטמינים שעוזר להרבה דברים. אדם שלך לישון עם הגבולת, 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 עם Thank you.
שם. אוי, בואו נחבודים.